היי חברים יקרים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? אני חושב שבתקופה הזאת צריך כמה שיותר להקפיד על ההוראות ולקיים את העניין שנשמרתם מאוד לנפשותיכם. נשארים בבית ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. יהודים יקרים, נשארים בבית ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. נשארים בבית ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. נשארים בבית ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אין מה לעשות, פשוט נשארים. נשארים בבית. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. בוא נשמע להנחיות משרד הבריאות ולרבותינו. זה סכנת נפשות עכשיו, צריך להישאר בבית. נשארים בבית. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. עת צרה, נשמרתם לנפשותיכם, גם אני מצטרף. זה לא צחוק, חייבים להישאר בבית, לא לצאת. אני כבר בבית שבועיים, לא יצאתי ברוך השם. מתפלל בבית, לומד בבית, עושה הכל בבית לבד. נשארים בבית. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אנחנו נעשה לכם הרבה מוזיקה, אבל מהבית. לחמי בוי בחד עליכו, ושגודל השחור בעדיכו. נשארים בבית. תשארו בבית. נשארים בבית. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מאוד לנפשותיכם. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. חבר'ה, זה קל, זה פשוט. נשארים בבית ונשמרתם בנפשותיכם מאוד. פשוט. חברים, נשארים בבית ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. סקונס נפושס. נלחמים בנגיף קורונה, יחד ננצח. מידע נוסף בפורטל חירום לאומי info.orf.org.il.